רופאה, אבא שלי. או חמסרים, הייתי נותן ציון של 7 פלוס. אבל למה, למה להחריב את הרעיון הטוב? לא, כי הרעיון הטוב הוא יכול להיות טוב יותר. אז הוא רעיון טוב, ואם החולצות לא מזכירות לכם, אז יש גם אפליקציה חדשה שעכשיו מנסה לעזור לנו לתמרן בין הקריירה לילדים. הנה עודד ישראלי, הוא ממפתחי האפליקציה לרגל יום המשפחה. אוקיי, זה? כן, כן, זה, בסדר, טוב. יום משפחה שמח. יום משפחה שמח. עכשיו תגידי את זה עם קצת יותר רגש. יום משפחה שמח. אז קוראים לאפליקציה, לך קוראים עודד ולמשפחה קוראים עודדי. אפליקציה. לאפליקציה קוראים עודדי או אודדי, נכון? ובעצם זו אפליקציה שמפצירה בנו לעזוב את הטלפון ולהיות עם הילדים, והיא עושה את זה פשוט באופן של פרסים. היא עושה את זה בכל מיני דרכים, אבל היום הורים רוצים לבלות יותר זמן עם הילדים שלהם, ויש איזה... אבל כשהם מגיעים להיות עם הילדים, הם פשוט הם בטלפון. כן. אבל היי, יש להם רגשי אשמה בזמן שהם בטלפון, וכשאני אומרת הם, אני מתכוונת. לכולנו. אז רגשות האשמה מלווים אותנו גם על זה שאנחנו חוזרים מאוחר מהעבודה, כי עולם העבודה נהיה יותר ויותר תובעני. וגם כשאנחנו כבר חוזרים, אז אנחנו משתמשים בטלפון גם כשהילדים בסביבה. ובזה, מעבר לרגשות האשמה, יש כמובן גם השלכה על הילדים. אנחנו מלמדים את הילדים שלנו להתמכר למסכים, אנחנו מלמדים אותם להיות מפוקס בדבר אחד. זה שירדו מאיתנו כדי שאנחנו נוכל להיות במסך. סליחה? כדי שירדו מאיתנו, כדי שנוכל להיות במסך. אנחנו למשל, ממכרים אותם כדי שאנחנו נכון. נוכל להזין את ההתמכרות שלנו, זה מה שאנחנו עושים. שוב, זה חינוך, זה בריאות, זה הרבה מאוד דברים, וכל דבר שמזכיר לנו, שאת הילדות שלנו, אנחנו דור ההורים האחרון, שגדל בלי סמארטפון ובלי ההתמכרות הזאת, כל דבר שיכול לעזור לנו לשמר את הדברים שאנחנו אהבנו מהילדות שלנו, את המשחקים בחוץ, את השיחות... פנים אל פנים, זה דבר טוב, וגם האפליקציה שלנו מנסה לעשות את זה. לא מלחמה עבודה? אני מקווה שלא, אילה. אז בוא נגיד מה האפליקציה הזאת עושה, היא אפשרית להורדה מאתמול. אז קודם כל, כפי שאמרתי, דבר ראשון, אני מבין שכשאתה מתחיל את זמן השירות שלך עם הילדים, אתה אומר, עכשיו אני מתחיל, ואז כל רבע שעה אתה מקבל כל מיני בונוסים קטנים, כל מיני צ'ופרים, כל מיני הנחות בחנויות, כל מיני כאלה, נכון? כן, אז האפליקציה קודם כל מזכירה לך לחזור מהעבודה, זה כאילו בנאלי, אבל לפעמים אנחנו כל כך עסוקים במחשב שהזמן עובר ופתאום פספסנו את הפייסבוק, כאילו, כי זה כבר סוף יום העבודה, אנחנו כבר לא פוריים, אבל אנחנו עדיין חייבים להישאר על העבודה, כי אנחנו עושים... ולפעמים אנחנו מפספסים את המקלחת של הילד, או להקריא סיפור לפני השינה לילדה, וזה חבל. אז אנחנו קודם כל נותנים התראות שאומרות, צא עכשיו ותגיע הביתה. קיבלת התראה לצאת עכשיו הביתה. קיבלתי התראה, הנה, כי את רואה להביא את הילדים לספר שלנו. דבר שני, לבלות זמן איכות עם... אפשר לתת קרדיט אבל לבתי העסק שמשתפים פעולה עם היוזמה? כמובן, כמובן. אז יש מספר רשתות מובילות שנותנות הנחות למשתמשי אודדי, סטימצקי, פיצה האט, כפר השעשועים ועוד. וההורים פשוט יקבלו הנחה על זה שהם מבלים עם הילדים שלהם ומוציאים את הכסף שהם אוהבים להוציא כשהם יוצאים החוצה ואוכלים ומשחקים. זה נותן לי הרגישה כל כך טובה שאני צריכה תמריצים כדי לעזור את הטלפון שלי. לבלות עם הילדים, זה פשוט יוצא מן הכלל. מה עוד? מה עוד? האפליקציה עוזרת לנו גם לחשוב על מה לעשות. אנחנו מצאנו שמשפחות עושות את אותן 3 פעילויות פעם אחר פעם, ובמקום זה, מה שאנחנו מציעים זה עשרות פעילויות חדשות כל יום, אבל שמותאמות לילדים הספציפיים שלך. המערכת לומדת את העדפות של הילדים שלך ומתאימה פעילויות לפי הגיל שלהם והמיקום של המשפחה והעדפות, ומה הורים אחרים עם פרופיל משפחתי דומה אהבו לעשות. וואו. איזה כיף. כמה כבר הורידו? זה רק זה גם כיף, זה עולמי, גם כיף או... וזה גם מדכא עד עפר. מדכא עד עפר. מדכא עד עפר, אין בוז, לי מה להגיד. מה שנקרא בוז. כן. אנחנו, האפליקציה היא רק פידבק חיובי ומעודדת. אנחנו רוצים שזאת תהיה אפליקציה שמחה שעוזרת לנו למצוא משהו לעשות, להניח את הנייד ופשוט ליהנות מהילדים שלנו. זה גם מעיד על רצון לשינוי. זאת אומרת, אתה יודע שמשהו דפוק בך, זה כבר התחלה של... כולם יודעים, אבל זה מדהים שהיום כדי לעזוב את הסמארטפון אתה צריך אפליקציה בסמארטפון. זה לא מדהים, זה טבעי. אירוני, אירוני. אתם fight fire with fire, נכון? אנחנו לא נעשה את זה עם פתקים ועפרונות. והטלפון הנייד עשה הרבה שינויים חיוביים גם בחיים שלנו, אבל במשפחה מה לעשות? גרם הרבה נזק. כשהילדים שלנו צריכים היום להתחרות על תשומת הלב שלנו כנגד המכשיר הנייד, והרבה פעמים מפסידים. אז אנחנו עוזרים בעצם לנייד להפוך שוב לכלי שמשרת את המשפחה במקום לגזול את האבא או האמא מהמשפחה. אני אומר שהיה צריך לשלב גם ענישה. זאת אומרת, לא מספיק שאתה מקבל הטבות, אלא אם הושטת, אתה מקבל מנזץ קטן. אתה יודע משהו, כאילו... לא, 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 יש לי עונש נהדר. נו. זה מרוקן לך את הבטריה. זה מוחק זיכרונות. כל פעם שאת פותחת את הטלפון... זה מוחק זיכרונות. זה לא מעניין. מוריד לך את הבטריה ב-20% כל פעם שאת נוחצת על זה,
שאת עם הילדים. אבל זה כבר מחובר למטען בזמן שעם הילדים. אנחנו נתנו אתגר להורים להתנתק ל-15 דקות מהנייד, ו-15 דקות זה נשמע כאילו זמן קצר, לא, זה שעה, עובר מהר. אבל זה ממש קשה. אם אבל תיכנסי לזמן איכות ותראי שאת מנתקת אותו מהר מדי, אז האפליקציה תעשה לך כזה, או מאמי, או או דאדי, כזה מאוכזב. רגשות האשם קיימים, כן. אנחנו רק עוזרים, אני מקווה. רגשות האשם מעולם לא הביאו אף אחד למקום יותר טוב. נכון. אבל חיזוקים חיובים. אמירה שאמרתי בטון נחרץ, אני לא יודע אם זה נכון. אבל אני יודע להגיד את זה. ממש חיזוק. לא. מה? רגשות האשם זה הבסיס למוסר היודו-נוצרי. וזה הביא מישהו למקום טוב? בדרך כן. טוב. אוקיי. אבל חיזוקים חיוביים והנחות, אנחנו מקווים, כן יעזרו במקום שדברים אחרים נכשלו. תודה רבה, מכובדנו, היה ממש ממש מעניין לפגוש אתכם, תודה רבה. ישראלי זה השם שמופיע נגיד על כרטיסי אשראי, בכל מיני פרסומות לכרטיסי אשראי? לא, ישראלי. בסדר, אבל היום כאילו זה כבר ישראלי זה כבר לא. נכון, עוד מעט נשאל את השאלה הבאה. האם ספקיות האינטרנט מצייתות לחוק ומציעות לנו שירות סינון אתרים כנדרש? נחשוב מה התשובה.